יש עוד איזשהו סוד שרציתי לספר לכם על הטיון 235. כבר דיברנו על זה שאנחנו מוכרים אותו ב-50 שקל פחות ממחיר השוק. מי שלוקח 10 יחידות זה רק 200 שקלים, לאוזניית פרימיום של הפרימיום, 4 מיקרופונים, סנון ראשים והכל. אבל יש איזשהו סוד שאפילו אני לא ידעתי אותו. בעל חנות, שככה הוא מתעסק הרבה עם JBL, אמר לי, שוקי, אל תספר לאף אחד, אבל שוקי, אם מספר לך משהו, האוזניה הזאת זאת האוזניה היחידה ב-JBLים שמתחברת לפיקס, לקיוליקסים, ושומעים בקול, ואין את הבעיה ששומעים בשקט. אוזניה חבל הזמן, אל תספר לבעלי חנויות אחרים, אבל אמרתי לו, מה, בחיית רבק, אני... לפי לך מוצר זה פרימיום, אתה אומר לי, אל תספר, תן לי להתפנק, שאנשים ידעו מזה. בסוף הוא הסכים, אז שתדעו. זה ליגה לאומית לכל הקיוליקסים, שומעים פצצה, מתחבר טוב, רק זה. יש דגמים מאוד דומים ב-JBL, משום מה, זה לא תופס. 230 ו-235.